את האומנים, ויש ערב מחווה לצ'רלי מגירה ולמוריס צרפת. בעצם טקס שאנחנו עושים היום כדי להביא אותם במסגרת של תערוכה על גותיקה. אנחנו מזמינים אותם בעזרת היצירה. אנשים יקראו סיפורים של מוריס, נגנו קטעים מהשירים של צ'רלי. כשאני חושב על זה היום, הנוסטלגיה מתחילה להשפיע. איפה הימים, איך עבר הזמן. אוגנדה הייתה אז בעיניי כמו סלון של חבר, כזה שמרשה לך להוציא ספרים, במקרה שלנו קומיקסים. צ'רלי ומוריס שניהם אנשים יקרים מאוד, חד פעמים מאוד. מאז שהם הלכו, אף אחד לא מנסה ולא הצליח להיכנס לנעליים שלהם. צריך רק אולי פעם אחת להסתובב עם צ'רלי בירושלים, ואני זוכר שהוא אמר, הוא הצביע על המנורות רחוב, הוא אמר, תראה, האור אחר פה, האור בירושלים אחר.